זהו הפנינג רוחני מגוון. אי אפשר להבין באמת חוויה דתית וחברתית של עולי רגל באשר הם. לצד החרדים עדיין יש נוכחות מסוימת גם לכן של הדת העממית. מגדול ועד קטן, דוכני תשמישי קדושה עם התמהיל של נרות נשמה, תמונות צדיקים, בקבוקוני שמן וכדומה, וגם התפרטויות דרשניות יצירתיות משהו לרגל שמחת החג. התשובה של ברסלב לדאש. דאש, אותי עוד, דבר עם אביך שבשמיים. אוקיי, אוקיי. אני מרגיש שטב את התיקון שהצדיק עשה. הוא שולט ברחובות, כל יום יש כתבה. כאילו לא בכוונה, איך הוא גונב לכולם את ההצגה. כאילו לא בכוונה, בכל הארץ מתשובה התעוררה. תמיד כולם הלכו אחרי הרב של השכונה, אבל היום, היום תשאלו בכל המדינה, תגידו מי הצדיק שמפיץ את כל העיר? אני נחמן נאום הלכית שאני מכיר.